בהתחלה אני הייתי בעד הסדרת הזנות, אבל בתור אחד שגם היה קצת טיפה ללקוח, אני הבנתי באיזשהו שלב שאני גם אנס. זאת אומרת שאני פשוט אונס אותן. ולכן אני חושב שהגיע הזמן שבאיזשהו שלב יתחילו לחסל את התופעה הזאת עד למינימום. זאת אומרת, בוודאי לא את המסכנות שהולכות בחצרות ובחוף תל ברוך ובכל הדברים האלה, שהן פשוט אנשים אומללות שחייבים לעזור להם. זנות זה תופעה שקיימת המון שנים, והיא לא... קשה לי להאמין שהיא באמת תיפסק ברגע שיפלילו את זה, היא פשוט תהיה מחוץ לחוק, כמו הרבה תופעות שקיימות מחוץ לחוק, וזה... זה לא מפריע להם להמשיך להתקיים. אולי באמת הסדרה זה יהיה פתרון יותר מתאים בצורה הזאת, תהיה יותר שמירה על הבריאות של הזונות וגם שמירה על הזכויות שלהן כמה שאפשר. אני חושב שבגדול זה חוק, זה כיוון טוב, כי זה יגרום לאנשים קצת לחשוב על מה ההשפעות של זה על אנשים שעוסקות בזה, שזה לא איזה משהו כזה שאוקיי, אז הלכתי ולא קרה שום דבר, אלא טיפה להעלות את המודעות, ואולי בשאיפה גם לצמצם את התופעה. אני לא חושבת שאפשר למנוע מללכת אליהן. מצד שני זה קצת בעייתי להסדיר את זה, כי זה בסך הכל יתרחב, או שהם ירדו למחתרת ואז זה מסוכן לקטינות.